אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. כשכותבים בגוגל טובא זנגריה, הוא מיד משלים לטובא זנגריה פשע. הכפר הבדואי בגליל העליון הפך שלא בטובתו לשם נרדף לכנופיות פרוטקשן, פשיעה חקלאית, הצתות ואפילו ירי במאג. בשבוע שעבר יצאו כתבינו עודד שלום ויאיר קראוס לסיבוב בכפר והאזור וחזרו עם שאלה אחת פשוטה. איך זה ש-150 עבריינים ידועים למשטרה מטילים אימה על חבל ארץ שלם שכמעט כל עסק בו משלם דמי חסות או מאוים על ידי הצבא של טובא? אני שי שנרב וזאת הכותרת. יאיר קראוס, כתבנו בצפון, מסקר את האזור כבר לא מעט שנים, אבל הסיור שלו עם עודד שלום בטובא זנגריה היה משהו אחר. אישה, אתה צריך להבין, אנחנו נכנסים, עודד, שאול גולן הצלם ואני לתוך הכפר, ותוך שניות אנחנו כבר מנותרים. כן. מערכת חוזי חכמה מאוד של ארגוני הפשיעה מזהה אותנו. כשאנחנו עוצרים בכיכר הראשית של הכפר, עודד, שאול מוציא מצלמה, מיד מגיע רכב שחור. טנדר שחור, כן. שחור, טנדר, ושואל למעשינו. אנחנו מגיעים לאזור התעשייה הצמוך. רגע, בצחר. מגיע טנדר שחור, שואל מה אתם עושים פה? לא. כן. ומה אתם מסבירים? שאול קצת פחד. הטנדר השחור נמצא, מסתובב סביבנו, מפטרל סביבנו כמו איזה עורב כזה מלמעלה, כמו רחפן. בשלב מסוים אנחנו יוצאים מהכפר ומגיעים לאזור התעשייה סמור. שאול יורד מאוטו, אני ויאיר דיברנו באוטו, עשינו שיחה עם אחד המרואיינים, ושאול יורד לצלם בקר, במראה. ומגיע בחור ברכב, לא הטנדר השחור, ושואל את שאול, מה אתה עושה? מה אתה מצלם? ושאול אומר, אני מצלם פרות. הוא אומר, לא, מה אתה שואל? הוא אומר, שמה, כי היא מסתובבת בקבוצת וואטסאפ של הכפר, שמסתובבים עם אנשים לא מוכרים, והוא מתחיל לשאול, מי אתם? מה אתם עושים פה? עכשיו אנחנו, לאיפה אתה מגיע? ומתחיל לשאול אותך שאלות כאלה. אתה זוכר, ישנו בפלאפל בראש פינה, ושאלתי את המוכר, מה אתה אומר על המילה טובא זנגריה? שאלתי את אחד הלקוחות, שאלתי את כל מי שחלף לידינו, בכל מקום היה לי חשוב להראות לך איך האירוע הזה זה אירוע מכונן, איך האירוע הזה זה אירוע שמספר סיפור על מקום בלי משילות, בלי שקט, בלי ביטחון, שרק אתה אומר את השם הזה, אתה רואה את הפנים של הבן אדם מחליפות צבע, אתה מדבר עם ראשי מועצות, דיברנו עם ראשי מועצות, אומרים, אל תזכיר את השמות שלנו. מפחדים. אל תזכיר את השמות שלנו, שכנים שלנו, ואנחנו מפחדים לומר. וכשלציטוט הם יגידו, תשמע, זה כפר ראוי, ויש שם דברים מדהימים, וכולי וכולי. זאת אומרת, הפוליטלי קורקט, אנחנו צריכים גם אנחנו להיזהר, לא ליפול ולא לפספס אותו. למה כולם מפחדים מטובא? הנה למשל סיפור מחודש אפריל האחרון. חוות חלב ודבש עברה לשטח חדש במדרונות הגולן, צפונית מזרחית לכנרת. שזה אזור יפהפה, זה סוואנה מוצפת, עושים שם שייט קייקים, זה נראה מאוד פסטורלי האזור הזה שאתה בא לשם כבתור מטייל. 4,000 דונם שזכו שם במכרז חוקי מהמנהל, אבל לפני כן פונו מאותו השטח פולשים מטובא זנגריה. המשמעות? מלחמה. מלחמה, ממש. קודם זה התחיל בטלפון. אל תבוא לפה, אחרת אתה מסתבך עם הצבא של טובא, וכשהוא מגיע לשם, בעצם המנהל של החווה עובר לשם עם הפרות, יומיים שלושה אחר כך, הוא חוטף צרור, זה ערב חג שני של פסח, והוא חוטף צרורות באוטומט. ואחר כך מתחילים לקרות לשכנים את עצי מנגו. מאות עצי מנגו טריים. קוראים גדרות, גורמים נזק במאות אלפי שקלים לשכנים. לשכנים שלא עשו כלום, רק כדי להפעיל עליהם לחץ שיפעילו על אותו, על אותה חווה לחץ שתעזוב, שתתקפל. ברוכים הבאים לטובא זנגריה, הסניף הגלילי של השבט הבדואי הענק ערב אל-הייב. לפני כ-100 שנה הם מתיישבים בעין טובא ליד ראש פינה, ואפילו משתפים פעולה עם הפלמ"ח במלחמת השחרור. הם בעצם מביאים את
יגאל אלון, אל הראיס של השבט, אל שייך אבו יוסף, שקוראת ברית עם יגאל אלון. הכפר הזה הוא מונה אז 400-450 נפשות, זה כמה עשרות גברים שהם חמושים, והם פרנסת החמול הזאת זה על שוט בקר. והם בסכסוכים עם כפרים שכנים, והם קורטים את הברית הזאת מתוך אינטרס. אנחנו נעזור לכם היהודים, ואתם היהודים תבטיחו לנו שתגנו עלינו מפני היריבויות שיש לנו פה באזור. מוקמת פלוגה של בדואים, שנקרא פלהב, מטובה, אנשי טובה. פלהב על שם שבט הב, שזה השבט שלהם. הגשש הראשון בצהל הוא אותו אבו יוסף, שלימים הנכד שלו הופך לראש המועצה. ובעצם עד שנת 67, האנשים משרתים שם, הגברים משרתים כולם. לא רובם, כולם משרתים בכוחות הביטחון. כשהם חוזרים הביתה, הם חוזרים לכפר בלי תשתיות. אין ביוף, אין מים, אין חשמל. אומר לנו ראש המועצה הקודם, רק אחרי 67 המקום הזה הוכר. עד אז היינו כפר לא רשמי. לא הייתה שום תשתית. רק בשנת 88 התחילו להעביר לשם תשתיות, התחילו לבנות כבישים, חיבורים נורמליים לחשמל, ובעצם כל התסכול, כל הניקור, נבנה באותן שנים, עד שאנחנו מגיעים לימינו אנו, שכבר יש שם תשתיות, זה יישוב שנראה פחות או יותר מסודר, אבל אחוז הגיוס שם הוא כמעט אפסי. היום מספר ראש המועצה שמי שרוצה להתגייס, לפעמים צריך לשנות כתובת, לחסום את הכתובת שלו בירח חצור הגלילית הסמוכה, כדי לגייס אותו לצהל. שאומרים, אתה מטובה, אנחנו לא רוצים. אגב, אבל זה לא מנותק, חברים, כאילו אנחנו, זה כואב. כואב לשמוע ראש המועצה שאומר את הצעירים שלי שרוצים לתרום למדינת ישראל, רוצים לתרום לצהל, לא נותנים להם בגלל שהם מגיעים מטובה זנגריה. ובאותו משפט אני מספר לכם שרק בשבוע לפני שבועיים כתב אישום מוגש נגד צעיר תושב טובא זנגריה שמספר כיצד הוא פועל ומעורב במגניבת התחמושת העצומה בצנובר. גניבת הענק מבסיס צהל בגולן, המשטרה הודיעה כי יצרה 6 בני אדם בשטח מאוער בחשד למעורבות בגניבת תחמושת ממחנה אימונים צנובר. הבוקר האלוף במילואים יצחק בריק אומר... עוד לפני העיסוק הנרחב בגניבת והברחת אמצעי לחימה, הכנופיות של טובא זנגריה התמחו במשלח יד אחד מרכזי, גביית דמי חסות. היום מערכת הפרוטקשן היא חוקית לחלוטין וממוסדת. כשאתה פותח עסק, אתה כבר יודע מראש למי עליך לפנות כדי לקבל הגנה וביטחון, אתה מקבל ממנו חשבונית מוכרת במס, אתה מזדכה עליה כהוצאה מוכרת פר אקסלנס של מדינת ישראל, גם מדינת ישראל משלמת פרוטקשן לאותם גורמים, ואתה לא צריך שהם יפנו אליך. זאת אומרת, כל מה שאתה צריך לעשות זה לפתוח את העסק, ולפנות לכנופיה המקומית כדי לקבל מדבקה. המדבקה הזו מבטיחה לך הגנה. זה כמו מזוזה אם תרצו. אתה שם את המדבקה בכניסה לרכב, אף אחד לא נכנס לך לעסק, אף אחד לא שומר לך על העסק, אבל אתה יודע שגם אם תשאיר את העסק פתוח לרווחה את הדלתות, אף אחד לא יתקרב אליו. אם לא תדע ותשכיל לפנות לכנופיה כדי שתיתן לך הגנה, אתה תקבל דרישת שלום. אתה תקום בבוקר ותגלה שהציתו לך את האדנית בכניסה לעסק, או זרקו לך איזשהו דרישת שלום, איזשהו מסר, אתה לא תבין זאת, עוד ישרפו לך. אז אתה כבר תבין ואתה תפנה לחבר שלך, החקלאי, או בא לעסק ותאמר לו, תשמע, משהו פה מוזר פה, מחביבי, כי אתה לא משלם. אתה תלך אליו, תקבל חשבונית, תקבל קבלה, הכל מוכר למס, וזה חוקי לחלוטין. וכשאנחנו מדברים על ארגונים שמבצעים את זה באזור הצפון, אנחנו מדברים על ארגון של טובא? כן. באזור הזה של הגליל העליון. יש גם בלעדיות, זאת אומרת, יש גם שטחים מאוד ברורים. זאת אומרת, ברור, הכנופיות מחלקות את עצמן כמו מאפיה, לפי טריטוריה. זאת אומרת, יש משפחה שהיא באזור חצור, היא באזור טבריה, והן לא מתערבות, אין מלכות נוגעת בחברתה, בגלל שאז זה בוקה ומבולקה. צריך להודות גם ביושר, שאנחנו, זה התקשורת, אנחנו עושים להם שירות מעולה. איך אנשים יודעים מה זה טובא? איך אנשים יודעים מה זה הצבא של טובא? הרי סך הכל מישהו מהחבורה הזאת ירים טלפון
לאותו בוקר ואמר לו, אתה מתעסק עם הצבא של טובה. אבל אחרי זה דיווחנו על זה בוויינט, וכתבנו על זה בידיעות ביומי, וכתבנו על זה במוסף לשבת, ופתחו עם זה מהדורות. והנה אנחנו עושים פודקאסט על טובה. אז כולם יודעים מה זה הצבא של טובה. עכשיו, אתה לא רוצה להתעסק עם הצבא של טובה. אתה יכול להתעסק עם צבא הגנה לישראל, עם צהל, אבל לא עם הצבא של טובה. כי לצהל יש חוקים ויש ערכים, אבל עם החבורה הזאת אין שום חוקים. אין להם שום ערכים. רגע, מה היקף של ההשפעה שלהם? זאת אומרת, באזור ההוא של הגליל העליון, כל עסק מכל סוג, זה רק חקלאים, זה רק חנויות? זה הכל. זה הכל. אומר לנו ראש... בעיקר איפה שהכסף הגדול, זאת אומרת, קבלנים, עבודות אפר. כן, זה איפה שיש כסף. כי אתם כותבים בכתבה שאפילו חברת השמירה של קקל משלמת פרוטקשן לחברת שמירה פיקטיבית של טובה. כן. כן, זה עולה מתיק מאחת הפרשות שנחקרו שם. הם אומרים לך גם את מי להעסיק. הפרוטקשן הוא לא רק בכסף, אלא גם הם אומרים לך את מי להעסיק ואת מי אתה יכול לפטר ואת מי אתה לא יכול לפטר. תקשיב, יש שם קיבוץ סמוך כפר הנשיא, זה מוצב... מבצר. זה מוצב מוקף... גדר חשמלית עם תצפיות שמעבירות משדרות בלייב לאיזה חמל במולדובה, זה מיקור חוץ, זה משהו מטורף. הם סבלו שנים מגנבות, מאלימות, ויש להם יחסי שכנות מעולים עם לא מעט אנשים בטובה. הם חברים של אנשים בטובה. רוב האנשים בטובה, אנשים מקסימים. תשמע, יותר מזה, אנחנו דיברנו מקודם על ראש המועצה. כשאנחנו נכנסים לראש המועצה, בחוץ עומד מאבטח. ראש המועצה מאוים בדרגה הכי גבוהה שיש, בדרגה שש. בדרגה שש. ירו לו על הבית כמה פעמים? פעמיים ירו עליו לבית. כשהוא נבחר, שרפו את המועצה שלוש פעמים. אז איך זה ש-150 עבריינים מצליחים פעם אחר פעם לשתות במשטרת ישראל, ולמה אי אפשר לשים לזה סוף במבצע אחד ממוקד? הודעה קצרה ומיד נמשיך עם הכותרת. וויינט רדיו, הרדיו הדיגיטלי הראשון בישראל, מחכה לכם בכל מקום ובכל זמן שתבחרו, עם נבחרת המגישים שלנו ומיטב התוכניות. וויינט רדיו, להאזנה באפליקציה ובאתר וויינט. אז אנחנו בטובה זנגריה, הכפר בגליל העליון שמטיל את חיטתו על האזור. בינואר 2017 יצא המחוז הצפוני במשטרה למבצע מיגור הפרוטקשן, עם חברות השמירה הפיקטיביות וכל זה. עשרות תושבי הכפר נעצרו, 160 בעלי עסקים זומנו להעיד נגדם, אבל רובם המוחלט סרבו להעיד בבית המשפט. התוצאה, מתוך 40 נאשמים בכתב האישום המקורי, המשפט נגמר כמעט בכלום. בחיר הנאשמים, פארג' הייב, שוחרר כעבור שנתיים בלבד והתקבל בחגיגות. ב-2019, המשטרה ניסתה שוב. מחלטת רכבים, תופסת ראשי פשיעה, תופסת המון המון כסף, המון נשקים, עושה מעצרים נרחבים, יוצאת בכל תרועה על המבצע הגדול ביותר, אם תרצו, בתולדות המדינה באזור הגליל. הכל טוב ויפה, אבל כשאני מסתכל מלמעלה, ממבט הציפור, איך נגמר האירוע, הוא נגמר בסוף בשניים, שלושה כתבי אישום, בגזרי דין מאוד מקלים של שנה וחצי, שנתיים מאסר, ובסופו של דבר, כשראשי ארגוני הפשע יוצאים מהמאסר אחרי שנה וחצי, שנתיים, הם מתקבלים ביריות ותרועות ומתחי כבוד באמצע היום וחגיגות. אדרי כבשים נעקדו על רקע שחרורם מהמאסר. אמרתם כפר של 7,000 תושבים, מתוכם המשטרה מגדירה 150 איש כמחוללי פשיעה. מה הבעיה, ישאל המאזין התמים, לעשות מבצע ממוקד, לטפל באותם 150 איש ולשחרר את הצפון? וואי. היה מבצע כזה. היו כמה. היו כמה.
עכשיו, הצבא של טובה, אתה צריך להבין. צבא. כן, זה צבא. עכשיו, אנחנו מדברים עם ראש מועצה האזורית שם, שהוא מפחד, הוא לא רוצה להזדהות, כי הוא חושש באופן אישי לחייו. הוא אומר, שמה, זה צבא, תצחקו, אבל זה צבא צבא. יש להם חוליה שאחראית על תצפיות, יש להם חוליה שאחראית על תכנון מבצעים, יש להם חוליה של מבצעית, הם מאוד מאורגנים. השוטרים אומרים לנו, אנחנו יכולים להתמודד עם הכל, אנחנו יכולים לנצח את האירוע הזה. הבעיה היא שמערכת המשפט לא נותנת לנו לנצח, החוק לא נותן לנו לנצח, הכל, כל המרחבים מסביב לא נותנים לנו את האפשרות להכריע. זה נשמע הזוי, כאילו נלקח מאיזה סרט שהוא לא מכאן. המשטרה בתחילת 2021 בונה תיק כלכלי כנגד ארגון הפשיעה המרכזי בטובה, והם מבינים שהם מגיעים לליבת העניין, לכסף הגדול שלהם. בתגובה, העבריינים מטובה פורצים לתחנות משטרה, הם מחפשים את תיקי החקירה, הם פורצים לתחנה בצפת, הם פורצים לתחנה בדבריה, הם מחפשים את התיקים, הם גונבים על הדרך רחפן משטרתי, אקדח או רובה, הם אומרים, הם מעבירים מסרים למשטרה, אתם באים ורוצים למוטט את הארגון שלנו, הם מציטים ניידות משטרה מחוץ לבתי שוטרים, הם מחזירים מלחמה. וכשהמשטרה מגייסת כוח של 400, כ-400 שוטרים, והופכת את תחנת ראש פינה בעצם למחנה צבאי, ויושבים על טובה, מקטרים את טובה, כל מי שנכנס לטובה וכל מי שיוצא מטובה נבדק. כל הזמן, 24/7, הם בתגובה יורים על כביש 90, על מסעדת ההמבורגר עם כביש 90, הם בתגובה יורים על הבלון הפורח מעל האגמון, שהוא סמל, הוא סימבול של הצפון. המטרה היא לפגוע בסמלים, לגרום לתושבים להרגיש, עדיף לא להתעסק איתם. לערך את תחושת הביטחון. לשימון לביל, ראש המחוז, שהמטרה היא שראשי המועצות וראשי הישבות יגשו אז למפקד המחוז דאז ניצב שימון לביל, ויאמרו לו, שימון, תעזוב אותם. אנחנו מפחדים. כן, והעבריינים של טובה אפילו שולחים מסרים למשטרה, ואומרים להם, תרדו מהכפר, תעזבו אותנו, אנחנו ניסע לחול. ובמשטרה אומרים להם, לא, אנחנו לא מנהלים עסקים עם עבריינים, אנחנו לא מדברים עם עבריינים. אבל המבצע הזה מחזיק רק 3 חודשים. בשלושה חודשים האלה יש התנגשות טיטנית בין המשטרה בצפון לבין עבריינים. ואחרי 3 חודשים המשטרה צריכה לחזור לטפל גם באקו ולטפל גם בצפת ולטפל בקריית שמונה. היא לא יכולה לרכז את הכוחות האלה. מאז האירוע הזה, הכנופיות מטובה הבינו שגביית דמי חסות היא עסק מתנדנד, והן התחילו להתמקד בתחומים נוספים. הבולט ביניהם, הברחות נשק וסחר באמל"ח. שמע, הצנובר זה מהכפר. שתי הברחות גדולות בשנה האחרונה מגבול לבנון של הברחה אחת. עכשיו 25 נשקים. כן, והברחה כזאת של 60 ומשהו, נכון? 60 ומשהו נשקים, 53 נשקים. זה כולם מטובה. והיום אקדח שאתה קונה בירדן או בלבנון או בסוריה ב-3,000 שקל, נמכר כאן בישראל ב-30,000 שקל, ואנחנו רואים גם משטרה לפי כתבי האישום, אנחנו רואים כיצד עבריינים שבמשך שנים משלח ידם עסק בהברחות סמים, מנתיבי ההברחות המוכרים מלבנון ומסוריה, משתמשים באותם נתיבים להברחות נשקים. עבריינים שבמשך שנים היו מוכרים למשטרה כעבריינים שעוסקים בהברחות סמים, כעת עוסקים בהברחות נשק, ואנחנו רואים שיש שינוי משמעותי, פי 4 הברחות יותר נשקים, וירידה משמעותית מאוד, אני חושב שליש אפילו, בהברחות סמים, וכשאנחנו רואים כתבי האישום, אנחנו רואים שמגיעים בסופו של דבר גם לטובה, לא רק לטובה, אנחנו רואים איך כיצד עברייני סמים הופכים להיות בלדרי נשקים, שזה עוד יותר מעצים את האירוע, כי הוא מאיים על הקיום שלנו, כי אנחנו חוזרים גם לשומר חומות, חוזרים לאיומים שכרגע הקדחים הללו מופנים בעיקר אין-האוס בתוך החברה הערבית. השנה אולי יש ירידה ב-21 הרוגים, אבל עדיין החשש הגדול הוא שזה גם יופנה כלפי יהודים, ואין סיבה שלא. יש סרטון, אפשר לראות אותו ביוטיוב, מנובמבר 21, ששני צעירים על גג בטובה בלילה, יורים במג. במג, לא פחות. במג, כן, במקלע כבד, צרורות מטורפים, לכיוון ראש פינה.
תופסים את, את אחד הבחורים שירה, ואת המג מצאו במחסן אצל סבתא שלו בכפר. כן, יש שם המון נשקים. צריך להבין, כדי לפעול שם בכפר, צריך להביא יחידות של יסם, של היחידה, חטיבה הטקטית של מג"ב. היו מבצעים שהובאו לשם גם ימם. זה לפרוץ למתחמים. זה אירוע של נשק חי, זאת אומרת, כן. חי שאתה מאוים. אתה... היו שם חילופי אש בין עבריינים למשטרה. זה כבר קרה. אז בסוף שאתה מוצא נשק שהוא קבור באדמה במטע זיתים, אז אוקיי, מצאת את הנשק, אבל הרבה פעמים קשה לשייך למי הוא שייך. יאיר קראוס, אני רוצה שנתייחס גם לתחכום של העבריינים, כי אנחנו רגילים לחשוב על כנופיות פרוטקשן כאיזה בריונים, כמו שציירת קודם, אבל פה אתה מדבר על אנשים שידעו במערכת חוזי טכנולוגית לזהות שהרכב שלכם, של כתבי ידיעות אחרונות וויינט, נכנס לתוך הכפר, והם ידעו לפרוץ... רכב לא מוכר. והם ידעו לפרוץ למשטרה, לחדר הספציפי שבו יכולות להיות, יכולים להיות החומרים הללו. ולחפש את חומרי החקירה שבמזל, אם אני מבין נכון, היו מוכסנים בנצרת ולא בצפת או בטבריה שלשם פרצו. אז כמה הם מתוחכמים העבריינים האלה? איפה הם עומדים מבחינה טכנולוגית, מבחינת היכולות שלהם בתוך המשטרה, בתוך הצבא? זה נראה שהם מתוחכמים מאוד. היום הדרך להשיג ציוד מודיעין, ציוד להאזנות, או להשיג ציוד של מתוחכם, מאוד מאוד פשוט, להרים רחפן. אני חושב שפשוט זה, יש להם את הביתיות. אבל חייבים גם לתת להם קרדיט, אם אפשר. הם גם מתוחכמים מאוד. מספר לנו אותו קצין בכיר שאנחנו מדברים איתו, שבמשך שנים הם הבינו, זאת אומרת, לקח להם בדיעבד למשטרה להבין שהעבריינים, אותם קבוצות עבריינים מטובה, היו מהלך אחד, שתיים לפניהם. הם שיתו בהם. זה כמו, תחשוב על מבצע מתוכנן לפרטי פרטים של המוסד, שמשתה באויב ומתה אותו. ואחת מזירות השוד, הם השאירו בכוונה כפפה עם DNA של מישהו שלא קשור בכלל לאירוע. אתה חודשים יושב על תיק, כן, אתה משוכנע יושב... שסגרת מעגל ומגלה שהם עבדו עליך. איזה תחכום? אתה אומר, אוקיי. אני רודף אחרי כפפה. או שהם מפיצים מידע שהם יודעים שיגיע למשטרה, כי הם יודעים מי מדבר עם המשטרה, ובמידע הזה הם משתים במשטרה שהם הולכים לפעול במקום מסוים, כשלמעשה באותו יום, באותו הזמן, הם פועלים במקום אחר לגמרי. ואז הם מגיעים לרכבים של שוטרי תנועה או שוטרים רגילים, או לשוטרים שמטפלים בפשיעה, ושורפים להם את הרכבים מחוץ לבית כדי לשלוח מסר. אנחנו יודעים איפה אתם גרים. עכשיו, טובה זנגריה, אנחנו מדברים כבר לא מעט זמן על המקום הזה. זה מקום שיש בו רופאים, זה מקום שיש בו מורים, עורכי דין, אחים ואחיות. שוטרים? שוטרים, זה מקום... שרוב רובם של האנשים שחיים שם הם נורמטיביים. זה אנשים שרוצים לחיות, זה לא אנשים שעוסקים בפשיעה. זה אנשים שהם עצמם סובלים. ואם מדינת ישראל בעצם הרימה ידיים במאבק הזה, או לפחות לא הלכה איתו עד הסוף, אז אין ציפייה שהתושבים הנורמטיביים של הכפר יצליחו מול 150 מחוללי פשיעה. מה זה? הם חיים בפחד באימה. כי בסופו של דבר אנחנו מבינים במסע הזה, שהנוע קירל של החברה, זה אם תרצו, האנשים האלו, העבריינים. זאת אומרת, היום ההבנה היא שכסף קל, זה הדרך להצליח בחיים. להשיג כסף קל, להשיג תהילה, והם אלו הגיבורים, גיבורי השעה, גיבורי הדור. וזה אומר על העתיד משהו מדהיג מאוד עם אלו הגיבורים של בני הנוער בטובה זנגריה או בחברה הערבית בכלל. אומר לנו בעצמו ראש המועצה, אנחנו לא אומרים את זה, הוא אומר את זה. הרי בסופו של דבר הצתה זה הדבר הכי מרושע שיש, כי כשאתה לוקח ומצית מטבן בשווי של מיליון שקל, אתה צריך בסך הכל להשקיע בזה 5 שקלים, 6 שקלים על ליטר בנזין. אתה לוקח נער, אומר לו, בוא חביבי, 1,000 שקל בשביל לזרוק גפרור למטבן. זה כסף קל מאוד, רק בחודש האחרון הוצאו 2 או 3 מטבנים, גם ברוויה, גם באחיוד. אני לא יודע אם זה קשור לטובה, אבל לא משנה. העובדה היא שקל מאוד לתפוס חיילים, וכאשר החיילים, נוער, בטובה זנגריה, רואה כיצד אפשר לעשות כסף קל, כיצד הפשיעה משתלמת, כיצד הם הגיבורים האמיתיים של הכפר, כי יש להם רכבים ושופוני, וזה מודל לדוגמה. עודד שלום ואיר קראוס, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה של טובה זנגריה. תודה רבה לכם. תודה לך. תודה. בלי שנוכל להחזיר
את הביטחון ואת המשילות, את הסדר לרחובות. ובלי שנוכל לעזור לתושבי הפריפריה החברתית, לנגב ולגליל, אנחנו לא יכולים להיות בממשלה. במבט קדימה, הסיפור הזה מתנקז אל איתמר בן גביר במשרד לביטחון לאומי. אין סמל בולט יותר לחוסר המשילות מקבוצת עבריינים בכפר אחד שמטילה אימה על כל הצפון, שחבר מפלגתו כיהן בו כראש מועצה ונמלט על חייו, ושמערכת אכיפת החוק אף פעם לא הלכה לקצה כדי להכריע את הכנופיות. אם יש לבן גביר מבחן בקדנציה הזאת, אחד הסעיפים המרכזיים בו הוא לנקות את טובה. עד כאן הכותרת להפעם. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בוויינט רדיו, באפליקציה בנייד וגם ברכב או איפה שאתם שומעים את הפודקאסטים שלכם. אם זה קורה באפל או בספוטיפיי, תהיו טובים ותנו לנו דירוג. כמה כוכבים שתרצו, העיקר שתדרגו. על הדרך, תאזינו לפרק משטרתי נוסף שלנו. חפשו את הפרק סודות הזיהוי הפלילי. תודה לאורך הפודקאסטים רון טוביה, לצוות הכותרת שרון קידון, יואב רבינוביץ', אלי שמעוני וגיא סלם. אני שי שנר. שלום שלום.